אחת מושלמת. חשב השם להשחית חומת בת ציון נטע קו. עניין כשהצדיק מתפלל וצועק על היזקו שבעולם הזה ואינו נענה ואין משגיחים עליו, האמת הוא כי הכל הוא מגודל החיבה והאהבה שיש לו יתברך אל הצדיק, בשביל כך אינו נענה בענייני העולם הזה. משל למה הדבר דומה? לבן המלך שהוא קטן ועשה לעצמו בית קטן מכיסמים, בא אדם וסתה אותו, בא התינוק אצל אביו בקוב לרבה הוא בוכה על זה, ואביו היה מצחק ולא ענהו להינקם תכף מזה האדם שסתר בניין גרוע זה, כי הוא מחשב את המלך לבנות לו פלטרים גדולים, זה שכתוב ומו מהשם בעוזיך לבנות בית המקדש העתיד, ואז נשיר לזמרה גבורותיך. ואני משאל מובן שמחמת אהבת השם להצדיק ויודע שינחלה להצדיק, אהבת השם להצדיק ויודע שינחלו עולם הבא, לכן אינו משגיח על הצער שיש לצדיק בעולם הזה, שהוא על ידי שערי על ידי הצער אז לפום צרה גרש ינחילהו לעולם הבא. חזק וברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל אז הוא פותח פה בפסוק, חשב השם להשחית חומת בת ציון נטע קו. נטע קו זה הקנה של מדידה. זאת אומרת שבזמן החורבן כבר הקדוש ברוך הוא לקח את הקנה של המדידה למקדש השלישי. למה? כי כל החורבן הוא היה לצורך הבנייה של המקדש השלישי. שהמעלה של מקדש שלישי היא יותר עליונה מהקודמים. אז החורבן הוא בעצם חסד גדול. חשב השם להשחית חומת בת ציון, ומיד אחר כך הוא כבר נטע קו, הוא לקח את קנה המידה, למדוד בו את המידות של המקדש השלישי. אז זה קודם כל מושג שאנחנו לומדים שכל חורבן הוא נועד כדי לבנות דבר יותר אמיתי ויותר מתוקן ויותר נכון ויותר מתאים, שהשם יתברך מחליט ברצון שלו, במחשבה שלו, שצריך להחריב דבר מסוים כדי לבנות את הדבר המתאים. הוא אומר אותו דבר הצדיק, וכשכתוב פה הצדיק זה נאמר לכללות של עם ישראל. לפעמים מתפללים על נזקים שבעולם ולא נענים, וזה נראה שכביכול לא משגיחים. הכל הוא מגודל החיבה והאהבה שיש להשם יתברך לצדיק. לכן הוא לא נהנה בענייני העולם הזה. כי השם יתברך אומר עדיף שיחרב דברים כביכול. איך מגיע לצדיק בכלל תפילות על עולם הזה? אם הוא צדיק כזה, הוא לא אמור להיות כזה, העולם הזה פחות מעניין אותו, לא? אבל לא כל זה פה. הוא פה. יש כזה דיבור בנועם אלימלך, הנועם אלימלך כותב רצון יראיו יעשה ואת שבתם ישמע ויושיעם. הוא אומר מאיפה מגיע לצדיק, ליראים שיש להם רצונות בענייני העולם? הרי הם לא מכירים את העניין של העולם. הוא אומר למה? הקדוש ברוך הוא לפעמים מפיל צדיק שיהיה לו רצונות גשמיים, רצון יראיו יעשה, למה? כדי שאת שבתם ישמע ויושיעם. אם לא יהיה לו שייכות לזה הוא לא יכול לפעול לעם, אז כביכול מפילים אותו ומראים לו שצריך כך וצריך כך, ואז הוא מתפלל, ואז בזכות זה הרבה אנשים נענים. ויש כאלה פעמים שהרבה אנשים נענים והוא נשאר בעניין שלו, כמו רבי חנינא בן דוסא. כל העולם ניזון בשביל חנינא בני, וחנינא בני אפילו אין להם במה להסיק את התנור, במה לשים חלות בתנור בערב שבת, כמו שהגמרא מביאה. אלא למה זה? זה בגלל שיש כזאת אהבה להשם, לצדיק, אז כביכול השם אומר לו, אני בונה לך עולמות כאלה גדולים, אתה, הדמות שלך חקוקה למעלה, כל העולם ניזון בשבילך, אני רואה את הצורה שלך, אני משפיע על העולם את כל הטובות, אז תסתפק בזה, גם עם ישראל אותו דבר. האומות יושבים בשלווה. לא מזמן מישהו סיפר לי, לפני שבוע, הוא אמר לי רק מה זה השירות שיש לטראמפ. אתה שמעת את המושגים? זה לא נתפס בשכל אנוש. כל כמה דקות שלו זה $10,000. כל תזוזה, כל עניין, הוא נוסע לפה, נוסע לשם, הכל.
כל התחזוקה, מצד שני אתה שומע על יהודים שמתמודדים עם כל כך חיסרון של פרנסה, ומה רוצים? רק הדברים המינימליים בשביל להתקיים, מה שבטח לא יכל להביא את זה ליהודים. הרי זה אצלו כל, לי הכסף, לי הזהב. לא, יש שם עשיר בעולם שמעולם לא היה כזה עשירות מופלגת לבן אדם. שלא, של טראמפ? של לא טראמפ, של איך קוראים לו? אילון מאסק, יש לו קרוב לטריליון דולר הוא שווה. מעולם לא היה לבן אדם כזה שווי של מספרים כאלה בחיים. גם הוא יחיו ונחמיא ובן נינו יכולים כל יום לבזבז $1,000,000 וזה לא נגמר. ביום שהוא כזה עשיר הרב, הוא אמר שעושר לא יכול לקנות עושר. הוא הבין את זה. הוא אמר את זה מפורש. זה פשוט, שיהודי פשוט, הכי עני, יש לו יותר מתיקות בלב, זה פשוט. אבל אף על פי כן, אנחנו רואים יהודים אז השם יתברך אומר לנו, יש לנו עולמות אחרים שמוכנים לנו. מחכים לנו דברים. עין לא ראתה אלוהים זולתך, יעשה למחכה לו. מחכה לו, זה הכיווי, זה הקו, ואתה קו, זה... יש יהודים שכל כך מתמודדים, רוצים ללמוד וצריכים לעסוק בפרנסה וכו' וכו', ואתה אומר מה, בשביל כמה מעות, כמה פרוטות, כל הטרחה הזאת, כל... חצי משהו השקיע בשביל להרוג אותנו, היה מחלקים פה בארץ ישראל, מה שהאיראני רק שם פה בשביל להרוג אותנו, חצי מזה היה מחלקים פה לאברכים, קונים דירות. אפשר לשאול איזה שאלה, עולמות שמחכים לנו, המצוות נגיד, עולמות אחרות, איפה הם נמצאים? בעשייה, יציאה, בריאה, אצילות, מעבר, כאילו, נראה איזה שאלה קצת עמוק. איפה נמצא העולם הבא הזה? עולמות האלה. עולם הבא זה רק עולם אחד לעומת כל העולמות, לא? אני לא יודע, אני לא הייתי שם. אני רק מאמין שזה קיים. הרוח תשוב אל אלוקים. יש שם במקום שקוראים לו אלוקים, משהו. נראה איזה מעבר לאור אינסוף. בעניין העולם הבא? מה הכוונה? זו שאלה חזקה, הרב שמע שואל. אז אם לפי התורה הזאת, לענייני העולם הבא צריך לענות. צריך לדעת שאנחנו לא יודעים בדיוק מה הנחת רוח שיש להשם. נראה לנו שהנחת רוח של השם זה שהכל הולך לפי ראות עינינו. יכול להיות שהשם יתברך רוצה את הלב נשבר ואת הרצונות ואת התפילות, ועוד פעם נופלים ועוד פעם מקמים ועוד פעם מתפללים ועוד פעם מקווים. זה השם קיווינו לו. אנחנו לא יודעים. רבי דמין על פעם, שמתפלל כל כך הרבה ולא עונה לו, הוא לא כן עונה לו. הוא אומר פעם לא, הוא כן עונה לו, למה הוא יודע כל פעם שהוא לא עונה לו? כן, וואו. זה מקובל בידינו, כשיהודי מתפלל לרוחניות, אין דבר כזה שהוא לא מקבל. אם הוא לא מקבל איזה סימן, פה השם רוצה אותך. רוחניות חייב השם לתת לך. לא, גשמיות, כן, אתה לא יודע. יהודי שרוצה להיות איתי יותר טוב. אילו לא היו עזרו, אי אפשר לרצה, אם הקדוש ברוך הוא לא עוזר, אי אפשר באמת לנצח את היצר. בשיעור שהוא מביא, הרב אמר שלא מרוצים חזק השם. כביכול, השם יתברך יכול לברוא את כל העולם באופן אחר, שהאדם הראשון לא היה חוטא, ולא היה כל כך הרבה צער, ולא היה כל כך הרבה ניסיונות, והכל היה יכול להיות כסדר, וכולם היו מצליחים לעבוד את השם, וכולם היו מלאים בטוב של השם, ולא היה את כל הסיפור הזה. השם יכל לברוא כזה עולם. אבל אף על פי כן עלה ברצונו לברוא עולם כזה, שיהיה חטא אדם הראשון, ויהיה חטא העגל, ויהיה דור המדבר, ויהיה גאולה, ויהיה גלות, ובית מקדש, ונחרב, ועוד פעם בית מקדש, ונחרב. והרבה שנים מחכים לגאולה, וזה האופי של העולם, ככה השם יתברך חצה את העולם. שאנחנו כל הזמן נהיה חסרים, וכל הזמן רק נהיה תלויים בו, וכל הזמן נרים עיניים לשמיים, ולא יהיה לנו שום הרגשה של ישות ושלמות בלעדיו. זה ככה עלה ברצונו.
אומרים בשם אברהם אלימלך, שאם היה השם יתברך נותן לו לברוא את העולם, הוא היה בורא את העולם בדיוק כך. נכון? כי ככה זה הרצון שלו, זה הכי טוב. בהבנה שלנו האנושית היא לא מובנת. זה מה שקורה לצדיקים שמגיעים לעולם הבא, ושוכבים הבטיחו פה שהם יעשו לצורות והם נעלמו. עכשיו שאתה זוכר מי, גם בדיוק ככה צריך. אם הוא צדיק היא טוב. אז כמו שנתנו את הסטנדר לדרוש, לא זוכר כל צדיק את הדבר שהוא, וזה היה לו את עבודת השם. וזה... שסיפור על הקנטוניסטים, שביקשו מאיזה צדיק, מישהו נכנס, שעשה שם בשמיים, לא זוכר מי זה היה. ושאלו, כאילו, סוף של החלום, איפה, מה קורה? הוא אומר, פה מלמעלה זה לא נראה בעיה. הבן שלו, מי הבטיח לבן שלו? אלימלך. הרב רמיילך, כן. אז הרב סיבר את זה. נכון? שכשהוא יצטרך משהו, הוא יבוא אליו. הוא עשה את זה. אבל אף על פי כן, הנועם אלימלך הוא מאוד עסק בלהמשיך את הטוב הזה בפועל. שיהיה בפועל בנה חיו מזונת. צריך גם את זה להגיד. צריך גם את התורה הזאת לחדד. שהצדיקים, עם כל מה שהם הבינו שהכל טוב, ושהשם הוא טוב, ושהעולם הבא הוא טוב, אף על פי כן היה חשקם ורצונם שהעולם יהיה מלא ושבע מטובו. והם השתדלו בזה. הרבה צדיקים כותבים שהמלך ביטל חבלי משיח. וביטל חבלי משיח, וביטלו כל הצער הזה. ואחרי שכל מה שמתפללים והצדיקים ביטלו, ואז חס ושלום רואים שאין איזה תפילה נענית, אז צריך לדעת שאין תפילה, כמו שראינו בבעל שם טוב, קרום זולות לבני אדם, אלו דברים שבני אדם מזלזלים בהם והם עומדים ברומו של עולם, זה תפילה. שמה אומר הבעל שם טוב? היות והתפילה היא עומדת ברומו של עולם, זאת אומרת היא כל כך פועלת בעולמות העליונים, לא תמיד היא נראית פה, אז בני אדם מזלזלים כי לא רואים. אבל היא פועלת בעולמות העליונים, אם היו נותנים לנו רגע אחד, פותחים לנו את העיניים לראות מה אנחנו פועלים, לא היה לנו בחירה. כל תפילה שאדם פועל, גם אם הוא לא רואה אותה פה מתקיימת, אבל הוא לא יכול לדעת מה הוא ממשיך אחר כך לזמן שהוא יצטרך, ולזרעו אחריו, ולכלל העולם כולו. זה פשוט שכל תפילה פועלת. למה היא פועלת? השם יתברך עושה עם זה מה שהוא רואה לנכון לעשות עם זה בשביל הכלל ובשביל הפרט. ראינו את הדוגמה הזאת במגילת אסתר, שמרדכי יהודי עשה טובה למלך אחשוורוש, והמלך אחשוורוש לא עשה שום דבר, רק כתב את זה בספר הזיכרונות. והמלבים כותב שאם היה משלם לו מיד, כל הנס של פורים לא היה קורה. כי זה היה קורה מיד. הוא עשה פעולה, הוא קיבל את התגמול מיד. השם יתברך ידע וצפה, המלך, כל פעם המלך זה השם, מתי לענות את התפילה, מתי היא צריכה לעשות את הפעולה שלה ולהתקבל, וכן אז זה הדרך. משל למה הדבר דומה לבן מלך שהוא קטן ועשה לעצמו בית קטן מקיסמים. ובא אדם וסתר אותו, ובא התינוק לאביו ובוכה, סתרו לו את הבית מקיסמים. אביו היה מצחק, ולא ענה הוא להינקם תקף מזה אדם שסתר. אמר, אני ינקם ממי שסתר לו בניין של קסמים, אני עכשיו יש לי מחשבה לבנות לו פלטרים גדולים. זה הכוונה, רומה השם בעוזך, רומה השם בעוזך, זה בית המקדש. ואז נשירה ונזמרה גבורתך. זאת אומרת, נדע שכל הגלות וכל החורבן הוא היה חסד גדול. אז הנמשל מובן, שמחמת אהבת השם לצדיק, והוא יודע שינחלו עולם הבא, לכן הוא לא משגיח בעניינים של עולם הזה, כי על ידי הצער הזה לפעמים צער האגרא ינחילהו לעולם הבא. כמו אחד בא לחפץ חיים, הוא אומר שהוא רוצה לקבל עין צחם ביצוע, אין מצווה אחת שישלמו לו פה, הוא חייב לצאת מהדחקות, כאילו יוצא מצווה, משהו. אבל הגמרא אומרת שכר מצוות בעיה אל מלכה. כן, אבל הוא ביקש לעשות חפץ חיים מפעל בשבילו, הוא אמר שזה כמו שאתה הולך עכשיו למדבר, לקח דינר זהב, מטבע זהב, הולך לקנות עם זה מסטיק, משהו קטן במכולת, עוד חכה שיביא לך עודף. הוא הולך מפה. הרמב"ם כותב שכל השכר שהתורה הקדושה כותבת על המצוות, זה לא השכר האמיתי של המצוות. כי מצווה זה אין סוף, איך אפשר לתת אין סוף בעולם גשמי? מה השכר של המצווה? זה מצווה, והתורה אומרת, כל השכר של המצוות זה כדי שתוכל לקיים עוד מצוות, אבל המצווה עצמה, אין לא ראתה אלא מזולתך. מצווה אחת
ממשילים את זה בסיפור שהחפץ חיים אמר, אשתו סיפרה שהיה לה איזו ידידה טובה או משהו כזה שהם סיכמו אמא של הגאון מווילנה. או אמא של הגאון מווילנה, שהראשונה שתעלה לעולם עליון תבוא לספר לחברה שלה, תבוא לעולם עליון. הם הלכו ביחד כל יום חמישי לאסוף כסף ושנים ששמים לעניים ליד הדלת. אז כשאחת תספר לשנייה מה קורה בעולם העליון, אז היא אמרה לה, אני לא יכולה לספר לך כל מה שקורה, אבל רק אני יכול להגיד לך דבר אחד, שפעם הלכנו ברחוב ומישהו שאל אותנו איך מגיעים למקום פלוני, ואת לקחת את היד והצבעת לשם, אומר, התנועה הזאת היא חקוקה אין סוף. רק על התנועה הזאת השכר הוא אין סוף. אז זה רק מעט שאני יכולה להראות לך, והשאר מובן. מה זה מצווה? יש גם הכל תלוי בלב, כתוב בגמרא בירושלים, הכל תלוי בלב, והלב תלוי בכיס. צריך גם שפע גשמי בשביל שנוכל להראות את השם בגמרא ירושלמית בתרומות. יש משהו מאוד מפחיד שהוא באותו שיחה. לפי זה אפשר מסבירים את זה ככה, זה לא נותן להבין שכל המטרה של שם בראת עולם זה בשביל להקים לגבולותיו. אם רואים, הבחירה זה קשה, והמון אנשים לא בוחרים, כל אחד, יש הרבה מפלים. איך כל העולם בחר כדי להיטיב לבריאותיו, כל כך הרבה פעמים נתקעים. השם, האדם שהולך של הגיהנום, שלהם תשלום הזה. להראות באצבע ככה, זה נצח נצחים, נשאר, הבחירות הלא טובות זה נעלם לנו, זה כתוב שהרעה או שמשונים בעולם הזה, אפילו בעולם הבא זה מקסימום 12 חודש. כל מצווה לעשות ככה מיד זה נצח נצחים. מידה טובה גדולה מפורענות. היא אמרה שהזכרנו אותי, האמא של הגאון מווילנה לפני שנפטרה, היא באה להם, אמרה לגאון, שאלה את הגאון, בזכות מה אני אבוא לשם לעולם העליון? בזכות זה שאני יש לי בן הגאון מווילנה, בזכות מעשה החסד. אמרה, לא זה ולא זה, היית אלמנה כל כך הרבה שנים. אבל מה הנמשל פה? מה? המשל. על מה שלמדנו? כן. על הקיסמים? כן. שאם אדם בנה בית מקיסמים ומישהו החריב לו, בן של מלך, עשה בית מקיסמים, ובא מישהו והחריב לו את הבית, והבן הזה הוא ילד קטן ומצטער, איך החריבו לי כזה בית? אבא שלו המלך צוחק. הוא אומר, מה, זה רק מקיסמים, אני מתכן לבנות לך ארמון. הקיסמים זה העולם הזה. והפלטרין זה העולם הבא. עולמך תראה בחייך. יש פה עוד תורה מאוד יפה. רבי ישראל בעל שם טוב עליו השלום אמר, כשאדם טובע בנהר והוא מראה במים כמה תנועות שיוציא עצמו מן המים השוטפים אותו, בוודאי רואים אותו, לא יתלוצצו עליו ועל תנועותיו. הוא הולך לטבוע, אז הוא עושה תנועות כדי שהוא צריך עזרה לא לטבוע. כן, כשמתפלל ועושה תנועות, אין להתלוצץ עליו. שהוא מציל עצמו ממים הזדונים, שהם הקליפות ומחשבות זרות הבאים לבטלו ומחשבתו בתפילתו. זה כמו אדם שטובע. אז הוא עושה כל מה שביכולתו כדי לא להתאבע, כדי לא להתאבע במים הזדונים, בים הזה של הקליפות. יש כאלה אצל החסידים שלמדו לקרוא מאוד מהר ושלא ייכנס בשבת. לא אחז כשמגיעים מחשבות זרות לנענע את הראש בלגן, כי זה לא עוזר, זה רק קצת יותר גרוע. כן, אבל פה מדובר על אדם שהוא עכשיו בתפילה. הוא עושה כל פעם שביכולתו, הוא מתפלל, וגם אם הוא לא צודק, אבל צריך לדעת שמה שהוא עושה זה כדי לא להתאבע. עכשיו איך להתחילה של לא להתאבע, בעצם יש מה לצחוק. יש מה לצחוק. אבל תרחם עליו. הוא תובע, הוא רוצה להציל את עצמו. עכשיו איך הייתה נראית התפילה של לוי יצחק מברדיצ'ב, זה היה לאש להבה, הוא מתחיל בצד אחד של הבית כנסת, גומר בצד השני, קולות ופרקים. זה לא בשביל לסלק. פה זה לא בשביל לסלק מחשבות. אלא? תעשה איתו, הוא מתפלל בנוע והוא עושה, וגם הוא מסביר לעצמו, תוך כדי עם התנועות גוף, הוא מסביר את הפסוקים.
זה לא בתור מחשב, זה ממילא להיות פשוט עסוק בטוב החזק. כשאדם כבר זכה לשבר את הקליפות, אז רואים שהתפילה שלו היא יותר בעדינות, כי הוא לא במלחמה. רואים שהוא לא במלחמה, אבל כל זמן שאדם במלחמה, יכול להיות שהוא יעשה תנועות כמו אדם שהולך להתארה בנהר. אז לכן צריך לדון אותו לכף זכות. יש דעות של מים פעם שניים, קיום הכרחי חוק, כאילו, אמור, אחיך יהיה במוחין. כן. מתי ידו, היד שלו עפה, תעסק רבות, תעשה מלו, תעסק ממנו. ואז זה סותר. שאיך אתה יודע שהוא במוחין? לא, אם אתה רואה, כאמור אחיך, אבל מה אתה משניים? שמה? והחזק טובות, תצחק ממנו. חויזיק זה לעשות צחוק. חויזיק ביידיש זה לעשות צחוק. לעשות צחוק על מה? אז שהוא מראה. זה לא סותר את התורה הזאת. כי הבעל שם טוב מתכוון שבאמת תרחם עליו, אבל מצד שני, בערכים אתה צריך לצחוק מזה. אתה לא צריך להאמין שזה הדרך. שהוא דובח. יש גם בנועם אלימלך שהוא כותב... אחד שצוחק זה הקליפות שהוא צריך להמשיך. חזק וברוך. אבל אני חושב שהעברות של המאפרים שלנו זה כשבן אדם רוצה להראות בחוץ שהוא תופס מויך. הוא עושה ככה תנועות כזה. אם אתה רואה לבן אדם שהוא נראה בן אדם כמו שהולך לטבוע, אל תצחק. אם אתה רואה לבן אדם הוא לא נראה שאחד. המח צריך לעזור, הוא עושה את עצמו. יש כזה תורה בנועם אלימלך שהוא כותב עושה את עצמו. יש תורה בנועם אלימלך בפרשת קדושים, הוא אומר שלפעמים החסידים מתנהגים בתנועות של רבם. והוא אומר שזה נקרא עבודת אלילים. למה? הוא אומר כי התנועה היא תנועת הנפש. מאיפה נובעת התנועה בתפילה? מתוך ההתפעלות שיש בנפש של המתפלל והדבקות שיש לו בהשם נוצרת התנועה. אם אנחנו מנסים לדמות רק את הפעולה החיצונית בלי ההתעוררות הפנימית, זה עבודת אלילים. בדרך כלל תלמיד הוא נמשך לנפש של הרב. כן, אז אם זה פנימיות אצלו זה משהו אחר. שאם בן אדם שזה מעורר אותו, לעשות כמו שהרב עושה, שכן יעשה. למה? כי התנועה של רבו האמיתית היא קצת פעלה בפנימיות שלו, אז הוא... יכול לעורר את זה. אבל אם זה רק חיצוניות, בלי פעלות פנימית, זה... אבל על כל פנים, מה שיוצא מפה, שלא להתנוצץ ממי שהולך לטבוע בנהר. זה... זה שני של קוף סלח לא. כן. פעם קראתי שרבוני מפשיסחה, ראה איזה יהודי הולך לטבוע בנהר. הוא אמר, צריך להציל את היהודי הזה, איך אפשר להמשיך לו ישועה? היהודי הזה עכשיו בצער, בעצב, ואדם בעצב אי אפשר להמשיך לו ישועה. אז הוא עבר בשפת הנהר, והוא קרא ליהודי הזה, ראה אותו נאבק, אמר לו, אל תשכח למסור דרישת שלום ללוויתן. ואז היהודי הזה עלה בבת צחוק לפניו, ואז המשיך לו את הישועה. אמר, כל זמן שהוא היה עצוב בלי איזה מילתא דבדיחותא, לא יכולתי להושיע אותו. נכון מוטי? להתלוצץ איסור מותר. בדיוק. בשביל לעזור לו. אגב, בהקשר לתורה הקודמת, כשמדברים את פשיסחה, יש לו דיבור מאוד חזק, ממש שלפעמים רואים שהריקנים, יש להם שפע. ועובדי השם, יראה השם, חסר להם. כי הריקנים, בגלל שהם בשמחה, ממש אפילו שהשמחה שלהם מגיעה מהעוללות, יש להם שפע. ויראה השם, בגלל שהם בעצבות ממחמת עבירות שבידם, הם לא בשמחה, זה מביא עליהם למילות. היום דיברנו קצת, אני לא זוכר מתי, זה אולי בקידוש, שהאוהב ישראל מאפתא כותב בליקוטים של פרשת ויקרא. הוא אומר שויקרא אל משה, זה מלמד שהשגות אלוקות זה כשהשם יתברך מחליט לקרוא לאדם ולתת לו השגות. אבל האדם עצמו מצד העבודה שלו לא צריך לעבוד בשביל השגות, כי זה כבר לא נקרא עבודת השם, זה לעבוד את ההשגות. זה התמכרות להשגות. אם מהשמיים החליטו לתת לך השגות, הוא אומר, ולכן רואים הרבה פעמים חסידים, כך הוא כותב, שנפלו למראה שחורה והגיעו לידי שיגעון. הוא אומר, למה? הרי הם עבדו את השם כל הזמן. הוא אומר, לא. הם חיפשו השגות והם לא קיבלו והם נפלו למראה שחורה. הוא אומר, היהודי צריך לעבוד את השם בתמימות, בפשיטות, מאיר לו, לא מאיר לו, הוא משיג, לא משיג. הוא דבוק במהותו ועצמותו ברצון הבורא,
מהשמיים כשמחליטים לתת משהו נותנים. מה זה נקרא קריאה מלמעלה. הוא מתלבש כמוך? אולי זה א' זעירה. כן, כן. מאן דהוא זעיר. קוראים לבן אדם, זה... כן, אם קוראים לך, אז... רבנו אומר בתורה רש"ב, ובעיקר, זה אומר שהתינוקות מתחילות, כי זה להקים שבאמת תינוקות של בית רבן, אין איזה השגה גדולה. הם אומרים מה בשטר, והם אומרים פשוט, אבל הם מפעילים את כל המערכת. היית היום בקידוש? הייתי. זהו, זה היה הדיבור. תינוקות. נכון, שמואל דוד? התינוקות מתחילים לקרוא מויקרא, שמה זה העניין, להיות תינוק. ואני בר ולא ידע בהמות הייתי עמך. אמרתי מקודם צומח שם, אני אומר, זה שבת, אדם שיש לו מומחים שם, קרוב בשבת, אז צריך לדעת, בסוף השבת, במינך אומרים, קירוב לאלו כמיתך מלאכתם. פה בן אדם צריך לדעת שכל מה שהיה לו בכל השבת, רק היה מתנה, כל המנוחה שהיה לו, המנוחה שלמה, זה היה... אומרים שהמנהג של רב מנחם מנדל מרימינוב, בפרשת ויקרא, כשגמרו את הפרשה להשמע בה, להגיד את המילים לאל אשר שבת מכל המעשים ביום השביעי, ראשי תיבות להשמע בה. יש לזה הרבה רמזים. אחר כך התלמידים אחר כך כתבו הרבה רמזים. כי הרי התורה גומרת בדבר לא טוב, להשמע בה. אבל בפנימיות של זה, זה לקל אשר שבת מכל המעשים ביום השביעי. מי זה הדיבור של איך? זה לכן ציון או בליכוד? הוא כותב בקילי קדוש אהבתם, אני לא זוכר, יש לשון כזו שבקהילה קדושה אהבתם, נוהגים לומר, קדוש השבת ואז אוי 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 די דום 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 דום. יש פה עוד איזה דיבור יפה. צריך שירגיש במחשבתו שהוא בעולם העשייה בתחילת התפילה, ואחר כך ירגיש שהוא ביצירה, עולם המלאכים והאופנים, אחר כך בריאה, עד שירגיש במחשבתו שפרח במחשבותיו גבוה מאוד לעולם האצילות, כמו אדם שמטייל מחדר לחדר, כן יטייל במחשבתו בעולמות העליונים. פה הבעל שם טוב מלמד, זה דמיון מודרך, שאתה בתפילה תתחיל לדמיין שאתה נמצא בעולמות. כשהתחלת את התפילה, אז אתה צריך לדמיין ולפתח את המחשבה שאתה בעולם העשייה, בעולם העשייה הרוחני. זה המדרגה הרוחנית, אבל הכי תחתונה, ששם לא רואים את החיות האלוקית. אז גם הדבקות שם היא לא מורגשת, ושם אתה עובר את הקורבנות. הקורבנות זה בעשייה. כשאתה עובר לפסוקי דזמרה, ששם קצת יש את הרגש וההתלהבות של דוד המלך, אתה צריך לצייר במחשבה שאתה במדרגה יותר גבוהה רוחנית, שנקראת עולם היצירה. שם נמצא המלאכים, האופנים, אופני הקודש, הגלגלים, חיות הקודש, כל הנושאים של המרכבה, והמלאכים האלה הם קצת יותר מרגישים במקור האלוקי שלהם, לכן יש להם קצת יותר התפעלות מעולם העשייה. אז כשאתה אומר פסוקי דזמרה, אתה צריך להיכנס למחשבה, אני עכשיו נמצא בעולם היצירה, אני עכשיו מתהלך בין החיות והאופנים והמלאכים שמעללים את השם ומשתוקקים להשם. זה המצב שלי עכשיו בפסוקי דזמרה, זה עבודה. זה עבודה של לפתח את המחשבה, את הרגש. אחר כך, כשאדם מגיע לקריאת שמע, לברכות קריאת שמע, לכוון שהוא בעולם הבריאה, זה שם השרפים, זה מעל המרכבה. למה? כי הם נשרפים מהאור העליון, לכן הם נקראים שרפים, שהם כל כך משתוקקים לאלוקות והם נשרפים, ואז הקדוש ברוך הוא ברא אותם עוד פעם ונותן להם כוח להלל אותו, והם כל כך מתעלים לאלוקות ועוד פעם נשרפים. כך אדם צריך להרגיש כשהוא נמצא בקריאת שמע וברכותיה. כשהוא מגיע ל-18, ירגיש במחשבתו שפרח, זאת אומרת הוא מתרומם במחשבות שלו גבוה גבוה לעולם האצילות. עולם האצילות זה מלשון אצלו, זה כבר אדם מרגיש שהוא ממש אצל השם, זה לא עולמות תחתונים, זה הכי קרוב אצל השם, והוא נמצא במצב שהוא נאצל עליו האור של השם, וזה ההרגשה והמחשבה שאדם צריך לצייר במחשבה שלו בתפילת 18. אומרים שבעל התניא לא הצליח לכתוב את המילה אצילות, הוא היה כותב א' צדיק י' ועוצר,
כי אם היה כותב את המילה הזאת, הוא ישר עולה לשם. ולעלות לשם זה להיות בטל במציאות לגמרי, ולחוש רק אלוקות. וזה 18, זה תפילת 18. זה יכול להגיע לאנשים כמוני שנמצאים בתוך זה מה שהבעל שם טוב מלמד. זה יכול להגיע לכמונו על ידי ההרגשה והמחשבה, כביכול הדמיון של הדבר הזה. לדמיין, אני עכשיו נמצא, הרי הרבה דברים במחשבה שלנו אנחנו חושבים והם לא מציאות. על אחת כמה וכמה לחשוב דבר שהוא מציאות. כי במציאות עכשיו, בתפילת 18, האדם נמצא בעולם האצילות. אבל כדי לחוש את זה, הוא צריך להפעיל את כוח המחשבה ולחשוב שהוא שם. זה דומה לשבעה ריקיים שלמדנו שהבעל שם טוב אמר שגם אפשר לעלות. וזה כמו שמטייל מחדר לחדר, ככה האדם יכול לטייל במחשבה שלו בעולמות עליונים מעולם לעולם. זה העבודה שלנו, לדמיין. אני עכשיו נמצא בעולם העשייה, ועכשיו אני עולה לעולם הבריאה. זה דמיון, לפתח את הדמיון. זה דמיון קדוש, זה לא דמיון מוטעה. כוח, זאת אומרת, זה לפי מה שהקדוש ברוך הוא נותן לי במוח באותו זמן, זאת אומרת, אני מנסה לדמיין משהו, וזה מה שעולה לי תמונה, או שזה אומר, זה מה שקיבלתי מהשם. אני עכשיו צריך לדמיין במחשבה. וכל אחד יכול לראות משהו אחר. כן, אני בעולם גבוה. אבל מה הדמיון, כאילו, שזה דבר מציאותי, על איזה דבר אנחנו מדמיינים? אני יודע קודם כל, אני עושה סדר, יש 4 עולמות. העולמות האלה, מה הכוונה, מה הפירוש שלהם? זה העלמות של אור אין סוף, כדי שהנבראים יוכלו להשיג. אי אפשר להשיג את השם בלי עולמות. כי לפנות ישר לאין סוף, זה פער מדי גדול, בין אין סוף לבין הנברא. אז השם יתברך עשה עולמות, צמצם את עצמו דרך עולמות. אז העולם הכי נגיש אלינו זה עולם העשייה, שם אנחנו חיים. את המקום הזה אנחנו הכי מכירים. אז כשאומרים את הקורבנות של התפילה, מה זה קורבנות? אתה לוקח קורבן, מקריב, זה דברים של עשייה. אתה לוקח סממנים של קטורת, מקריב אותם על מזבח הקטורת, זה עשייה. בעשייה יש צורך לעשות את כל הקורבנות והקטורת, כי שם יש הכי הרבה קליפות, ושם צריך לברר אותם על ידי העבודות האלה. לכן אנחנו אומרים קורבנות, קטורת, משנת איזה הוא מקומן, וכל סדר הקורבנות. ואני צריך עכשיו לדעת, אני עכשיו נמצא בעולם, זה עולם מאוד מאוד נמוך ביחסית, שהוא הדברים המעשיים. כשאני מתחיל פסוקי דזמרה, אני צריך להתחיל לחשוב, לפתח במחשבה שלי, שעליתי לעולם הבריאה. למה? כי לעולם היצירה. למה? כי כל הפסוקי דזמרה מדברים על היצירה של השם. בעולם היצירה יש יותר מדרגה רוחנית, כי כל היצורים שנמצאים בעולם הזה, הם יודעים מי יצר אותם, ומעללים את מי שיצר אותם, ואני עכשיו נכנס לתוך המילים האלה. כשדוד המלך אמר פסוקי דזמרה, היה לו רוח הקודש, הוא ידע מה אומרים בעולם היצירה, מה החיות ומה השרפים, מה האופנים, מה הם אומרים. ואני עכשיו צריך... זה עדיין מופשט, כי אנחנו בכל זאת יכבוד השם, שבדרך הזה הוא קורא את הדברים שזה עדיין, אנחנו יכולים איכשהו להבין את זה, אבל כשאנחנו עוברים אחר כך, הגענו לפסוקי דזמרה, נגיד, עברנו לשלום. לפני 18 הגענו לעולם הבריאה. עולם הבריאה זה קשור לקריאת שמע. למה? כי אחדותו, השם אלוקינו, השם אחד, השם הוא קודם שברא את העולם, השם הוא אחר שברא את העולם, כל הבריאה הזאת היא רק מסמלת את אחדותו. אז כשאני עכשיו עוסק בברכות קריאת שמע ובקריאת שמע, אני בעצם יכול עכשיו להבין את מהות הבריאה, מי ברא את הבריאה, מי מחיה את הבריאה, מי מהווה את הבריאה, וזה נקרא שאני עכשיו בעולם הבריאה, שאת כל הבריאה הזאת אני מייחס ומנחס למי שברא אותה. אחרי שעברתי את כל השלבים האלה, אני כבר אצלו, זהו. הגעתי לתפילת 18, הבנתי עשייה, בריאה, יצירה, ועכשיו זה כמו שאתה עכשיו מגיע לארמון של מלך. אז בכניסה לארמון החיצונית אתה צריך לעבור כמה שומרים, שזה נקרא עולם העשייה. הכנסת לחצר, אז אתה עובר עוד ביקורת. זה ביקורת שמתחילים לספר לך קצת לאיפה אתה נכנס, עם מי אתה הולך להתראות. זה נקרא עולם היצירה. אתה רואה שם את כל הדברים שיצר המלך, אתה מתחיל להתרגש מהמפגש איתו. אחר כך אומרים לך, לפני שאתה נכנס למלך יש עוד היכל. בהיכל הזה אתה רואה
את הגדולה של המלך, שהוא כל כך ברא את כל העניינים של המדינה, והוא משגיח עליהם, והוא מתכנן אותם, ואתה יותר מתפעל, אתה יותר מתרגש לקראת המפגש, ואז מגיע השלב שאתה נכנס לחדר של המלך, ואתה איתו ביחידות. זה נקרא אצלו, אתה עכשיו אצלו. כל המעברים שעברת זה להגיע אליו. אגב, כשאנחנו מסיימים את ה-18, אנחנו עוד פעם יורדים. באותו סדר של מדרגות, כי אי אפשר לרדת מהאצילות, אי אפשר לצאת מ-18 לעולם. זה לא מציאותי. צריך עוד פעם לרדת. יש תחנון, יש הובא לציון, ועוד פעם קורבנות, ועוד פעם, ואז... הורדת השפע. כן, הורדת השפע. כי זה מעבר חד. לצאת מ-18 ולפגוש את ה... אני חושב שעצם פירוש המילות, בעצם פירוש המילים, אתה לבד מרגיש את זה, כי אתה, מה שהרב הסביר עכשיו, זה עולם המעשה, אחר כך יש לך מוריד הגשם, אתה משבח את השם על דברים, על פרחים שאתה רואה בעיניים, אחר כך אתה מגיע לאהבה, אתה מדבר על דברים יותר גבוהים, נראה לי בפירוש המילות לבד, נראה לי זה... אבל גם לפתח את המחשבה. תכניס את זה. לדעת שיש עולמות, ואני מטייל בהם מחדר לחדר. אם אתה מתעניין את זה, אז המילים עוזרות לך. אתה קורא את המילים שנים. זהו, זה משהו, הדרך להגיע לזה, רק על ידי להבין באמת את המילים. זה שניהם. הרגיש משהו במחשבתו זה קצת דיוק. וואו, צריך הרבה להתכוון, צריך לדבר על זה עוד ועוד. לא, לא מרגיש. הרגשה בלב. דמיון. זה הרגשה במחשבה זה דמיון. כן. זה קצת שונה, זאת אומרת, אני לא מרגיש, בסדר, זה לא עניין של הרגשה בלב, זה הרגשה במוח. זה להתלמד לפתח את זה. זה להתלמד לפתח, זה להבין. כתוב בספר, דמיון, שאחד העיקרים הכי גדולים בעבודת השם, הוא כותב שזה הדבר הכי קרוב לנבואה. אמת. אנחנו משתמשים במילה דמיון כדבר שלילי, אבל למעשה, כל הדברים של עבודת השם הם מצריכים המון דמיון. זה אמונה. זה רק דמיון. זה כן. מודרך אבל. רק מה, זה מבורר, זה דמיון מבורר, אבל אנחנו צריכים המון להשתמש עם הדמיון. בשלב הראשון, האם מותר לדמיין את השם? כן. האם מותר לדמיין איזה צורה? כן, ומה המסקנה? אם צריך לדעת שזה לא ככה ולא מבין, אבל אם זה בן אדם יביא אותו, הרעבון, יש לו תשובה, שאם הבן אדם זה יעורר אותו וזה, הוא יזכר מזה וזה יעשה בזה, אבל שידע שזה סתם דמיון שאתה משתמש בתמונה. הרב אברהם גולפי אומר שהנביאים היו רואים צורה ויודעים שזה רק משל, אבל היו צריכים לראות את המשל הזה. וביד הנביאים הדמה. זה היה הנבואה. זה היה דמיון מאוד גבוה עד ששרתה עליהם הנבואה. אבל ידעו שזה רק שליח, כאילו זה מסר, זה לא... מה, כלפי הבורא? היו רואים דמות שדבר איתם, אבל זה לא, הם יודעו את זה שזה לא השם, זה רק מסר, זה רק טלוויזיה, כאילו, זה לא... אפילו כל מה שכתוב בתורה של רבי שמעון בר יוחאי והארי הקדוש, המערכו כותב שזה רק המשל, זה לא הנמשל. למה? זה רק קודים כביכול להצליח לדמיין מה זה עולמות, מה זה ספירות, מה זה אורות רוחניים. אז כתבו לנו קודים, תורות, אבל זה עוד לא הדבר. הנמשל זה הדבר, והנמשל זה לפי הערך של האדם. זה כבר הסוד. כן, זה באמת הסוד, זה הסוד האמיתי. עם כל זה יש בליקוטי תורה השבוע, אז ואיקו אומר שבאדם שאומר ניגלה, התחברות לקדוש ברוך הוא, דרך הניגלה הרבה יותר גבוהה לתפוס ספירה שבן אדם לפעמים אין לו השגה, בדברים שיש לו השגה בהם, שזה בניגלה, בן אדם יכול יותר להתחבר, לפעמים ימים שאדם מרגיש שזה לא הולך עם ה... בסוף שור שנגח את הפרה, זה חוכמתו ורצונו של השם יתברך. שם ירדה אלוקותו, שם הוא צמצם את עצמו. וכשהאדם בן אדם מרגיש יותר מחובר לזה, הוא הרבה יותר גבוה כי התורה היא בעצם החיבור שלנו לקדוש ברוך הוא. ואם בן אדם מגיע לזה תוך כדי... זה לפעמים יותר מתפלט. כל אחד לפי הנפש. לא לקחתי לכם את המידע. לכם מידע, רק שלא מדמיין שטויות. זה כמוך. דמיון קשה. אדם שמדמיין ככה, אף אחד לא יכול להפסיד קורבנות, נגיד כמה נפלט שלנו. באמת זה חיזוק גדול לנושא של קורבנות, שוקד הזמרה, זה עולמות, זה טיול בעולמות. זה חבל להפסיד את זה. לא, גם, אני לא אפשר. זה ממש לטייל, וזה מבנה, זה בונה את הנפש של האדם. זה החלק שלו בעשייה והחלק שלו, כי האדם הוא מושרש מכל העולמות האלה. אז לכן הוא צריך כל יום את הקשר הזה עם כל העולמות, דרך התפילה, דרך היצירה, דרך העשייה, דרך הקריאת שמע, דרך האצילות. זה מה שמקשר את האדם לשורש שלו. תפילת שחרית כתיקונה, יש דיבור ברשש,
זה דיבור מאוד מאוד פלא, הוא אומר שכל יום שאדם חי בעולם, הוא חי בשביל לברר את הבירורים שהם נצרכים עד ביאת המשיח. הבירורים של שבירת הכלים, הם בפרטות. הוא אומר, אם אדם עדיין חי בעולם, זה סימן שיש לו עדיין מה לברר. ואיך הדרך היחידה לברר את הבירורים האלה, זה על ידי 3 התפילות כתיקונם, בלי דילוג ובאופן נכון. הוא אומר, אם אדם לא עשה את הפעולה הזאת, אז הוא יצטרך לברר את זה בצורות אחרות, ולא תמיד זה נעים. לכן עדיף כל אדם לעמל יולד. ואשרי מי שעמלו, בזה שהוא מברר את זה על ידי עבודת השם. מה עושים שכתוב שמי שמתפלל 3 תפילות במניין, זה לא יחסר לו פרנסה. לא יחסר לו פרנסה. אולי זה העניין, שהוא בעצם... הוא בעצם מברר. נכון. הוא מברר את זה דרך תפילה, דרך טיול מעולם לעולם, זה בירור עצום. לפלא פלאים. לא כדאי לוותר על זה. אז נזכה ללכת לטייל, פשוט לטייל בעולמות. זה הפריבילגיה שיש לנו. נותנים לנו ללכת להגיד ברוך אתה השם, אתה השם. זהו, אלוקינו, אלוקי אבותינו, זהו, אתה כבר אצלו. יש החלטה ממש חשובה בצד שמאל, למטה, שזה גם עצה, איך להינצל ממחשבות זרות. איך לא ינזק במחשבות זרות. אז בוא נראה, ויזהר שלא ייפול במחשבתו הגבוה מאוד בעולמות העליונים, רק יחזיק את עצמו בכל כוחו שישאר למעלה במחשבותיו. וכמו שכתוב, אל תהיו כסוס, כפרד ענבים במתק ורסן, שיעשה כמו גדר שלא ירד. זאת אומרת, מתק ורסן, זה תתפוס את המחשבה שלך שאתה יכול לחשוב באלוקות, כל זמן התפילה, אל תיפרד משם. תחזיק את זה. אל תיפרד מהעולמות האלה. וכשרוצה לעשות כן, שאתה רוצה לעלות לתוך המחשבות לעולמות האלה, לצורך דבקות בלא שעת התפילה, צריך שלא יהיה שום אדם באותו בית. בשעת התפילה, זה כזה זמן מוכשר, אתה יכול לעשות את זה בבית הכנסת עם ציבור. כשאתה רוצה לחוות את החוויה הזאת לבד, אתה צריך להיות בבית שאין שם שום אדם, זה כבר כתוב בארי הקדוש, שהוא כותב שם, מערכו את הדרכים להשגה, אחד התנאים זה שאתה יושב בבית לבד, שאין שם שום אדם. למה? כי כל דיבור של בן אדם, כל אנרגיה של בן אדם, היא כבר יכולה להפריע לך מהדבקות, ואפילו צפצופי עופות יכולים לבטלו. ומחשבה של אדם אחר שנמצאת איתך בחדר, יכולה להפריד אותך מהדבקות. לכן ברגע שאתה רוצה להגיע לדבקות שלא בשעת התפילה, אתה צריך להיות מנותק, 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 ואין שום אדם, אפילו לשעה אחת, ואתה יכול לעלות לעולמות. אבל חדר בסוף, זה מה שרציתי שבית לפי ההלכה זה חדר, לא? לא בית. מקום שאתה פנוי מכל דבר שיכול להפריע ליישוב הדעת שלך. לא בסדר. אה? אתה אפילו זה פסופי עופות. אפילו לא בסדר. זה רגע קצת שונה מהתבואה. יש כזה גמרא, חז"ל, שמדברים על המעלה של פת שחרית. אז אם ראיתם מה התנאים של הפת שחרית הזאת שהיא תפעל את כל ההבטחות של הגמרא, אחד התנאים שלה שהחיטה הזאת גדלה במקום שהיא לא שמעה אפילו קול של קרון של רכבת. ראיתם כזה דיבור? משנה ברורה מביא את זה? מה זה משנה? החיטה שמעה איזה, כן, היא שמעה כבר איזה קרון של רכבת, היא כבר איבדה את המעלה שלה. אין פת שחרית בדור שלה. אין פת שחרית בדור שלה. אין פת שחרית. אולי בעבוד. שמיש בסם את זה באותו. רק בבית שלך. אתה גדל, אתה מתגדל. עושה את הכל. מה כמו שמע, החיתים לא שמעו בגידול. כל הגידול לא שמעו. עד שזה נכנס לפה שלך, לא, בגדילה. מה זה? זה סותר. כן, לא, הוא ממשיך. מאוד מעניין. פה הוא מביא שכשאדם רוצה להיות בהתבודדות צריך שיהיה איתו עוד חבר. אדם לבד זה בסכנה, צריך שיהיה 2. כנראה שזה סכנה כשאדם לבד, לפעמים הוא יכול ליפול למחשבה של אחדות אחרת, וכשהוא 2 אז הוא יכול להבין באחדותו. כנראה זה הסיבה. לא בגלל שהוא יכול להגיע לדבקות. זה. עושים ולא עושים ביחד. כן. הולכת ביחד. הולכים ביחד. הרבה פעמים הולכים ביחד ואז נפרדים ואז חוזרים.
זה הכוונה הרב? התקשרות נפש, התקשרות במחשבה. כן, וואו. מוטי, מה אומר? הנפש שלו עכשיו מוזקת והוא בגדלות, אז לבד. אבל אם הוא נמצא במצב שהוא נצרך לכאורה, הוא יכול להיות לבד, זה רק לגמור אותו. וואו. זאת אומרת, זה שתי מצבים בנפש. ואדם צריך לזהות באיזה מצב הוא נמצא, מה נצרך לו עכשיו. נצרך לו להיות בהתבודדות מוחלטת. אני ראיתי כמה פעמים בהנהגות של צדיקים שלא רצו להישאר בבית לבד. באמת, אפילו שהיו מתבודדים, הם תמיד דאגו שיהיה מישהו בבית. ככה ראינו את זה בבא סאלי, הוא היה הרבה מתבודד, הוא היה יכול ימים שלמים לשבת לבד, אבל כל הזמן הוא היה מקפיד שיהיה מישהו בבית. הוא לא היה רוצה שידבר איתו או יפריע לו, אבל הוא דאג שיש פה מישהו, ואז הוא היה נכנס לדבקות שלו. צריך גם את זה. אז בפועל זה דבר שצריך לזהות באיזה מקום, באיזה עניין. אבל יש רגעים כאלה, רגעים של ניתוק באמת זה חבר שלא מבטל אותו. איך המחשבה של אחר יכול לבטל לו, זה לא שזה מבטל תמיד. כן. אם יש לו חבר נאמן שהוא גם שולח לו מחשבות טובות ועוזר לו בעלייה הזאת, זה הכי מושלם. הבעל שם טוב בפשטות דיבר על סוג של חבר שמפריע לו, לא נותן לו להגיע למקום שהוא צריך, מטריד אותו. אז באופן כזה צריך יש דיבור בפה ליועץ, הוא אומר שמה שאדם יכול להשיג כשהוא לבד יום אחד, זה כמו ימים שהוא עם אנשים. וואו, זה חזק, זה דיבור, וואו. פלאפון, גם את זה לשים בצד. אז אולי בזמן של ההתבודדות צריך גם לשים את הטלפון בצד. היה הרב הדבר חיים, פעם הגיע לשבת, אני חושב אצל אוסיאנו. היה אחד שהוא היה יושב בסעודה שלישית לבד. והוא רצה כן להיות, הוא ביקש, הוא אמר שיהיה אפשר, הוא אמר, אני לא אחשוב שום דבר. הוא ידע לשלוט על המחשבות, ובכל זאת הוא לא נתן. וואו, בעוד השם. נזכה, בעוד השם. צריך לעבוד על זה, צריכים לדבר על זה. עוד תורה קטנטונת לסיום. ירגיש בשבת תוספות נפש, אחר כך תוספות רוח, אחר כך תוספות נשמה, שירגיש בכל פעם שהולך גבוה יותר בעולמות העולמים. זה בעצם אותה תורה של התפילה, שתרגיש שאתה הולך מהיכל להיכל, ככה אתה צריך להרגיש כנכנס שבת. מה אתה צריך להרגיש? שעכשיו יש איזו חיות אלוקית שמגיעה, שהיא נקראת תוספת נפש. זאת אומרת, הנפש שלי עכשיו מקבלת קצת יותר תוספת, יותר עוצמה. מתי מקבלים את הנפש? לא, בלילה. בלילה זה בקידוש, לא? לא. בואי בשלום. שאומרים בואי בשלום. גם במקווה. במקווה עושים את ההכנות למה שמקבלים אחר כך בקבלת שבת. אז שאומרים בואי קלה, אז צריך לכוון שעכשיו הנפש שלי מתרוממת, מקבלת אור של שבת. אחר כך בברכו אני מקבל רוח. זה רוח, זה רוחניות, זה הרגשה, זה התרוממות, אין איזה מילים. ואחר כך הנפש, זה כשאנחנו אומרים הפורס סוכת שלום? ופרוס עלינו סוכת. שם אתה מקבל נשמה, זאת אומרת נשמה זה כבר בהירות, הנשמה שלך יכולה לקלוט אלוקות בצורה הכי נעלית שיש. זה תוספת נפש אור ונשמה של הלילה, ואותו דבר יש ביום, שזה מתחיל גם מהטבילה של היום. הארי הקדוש כותב, הרבה אנשים לא יודעים את זה, שהטבילה של הבוקר יותר חשובה מהטבילה של ערב שבת. כי הטבילה של הבוקר זה לכל היום כולו, זה תוספת נפש אור של... וככה בתפילה עד שמגיעים לאייב, ואחר כך במוצאי שבת צריכים להתמודד עם הפרידה של כל הדברים האלה. אז הולכים לשיעור בעל שם טוב. הולכים ללמוד בעל שם טוב. מה? בבוקר, בנשמת כל חי זה נפש, ובברכו רוח, ובאיה של כתר זה
היה זה אדם מחפש, ואז נותנים לו. נשמע איתנו. גם מה עם מנחה? מנחה יש גם סדר? מנחה זה מהבוקר, נמשך מהבוקר. זה רבא דרבין, אז זה יחידה, הבנתי. זה מתחיל מהבוקר וזה רק עולה. אוקיי. היורצת של אבי ישראל, השם שלו היה אברהם יהושע אשל, וואו. זאת אומרת שירגיש בכל פעם שהולך גבוה יותר בעולמות עליונים, זאת אומרת זה כל מיני אורות וכל מיני עולמות שנותנים לו כוח בנשמה. זאת אומרת הבעל שם טוב אומר, תיכנס לזה, תחשוב, תבין שעכשיו אתה מקבל בנפש תוספת, ברוח תוספת. זה לא יכול לקרוא סתם, זה צריך לקרוא יחד עם הרגשת הלב, עם ההתבוננות בזה והציור של זה. ונזכה ברעת השם ללכת מחיל אל חיל, מעולם לעולם, מאור לאור, וזהו, זה חיינו, זה כל החיים.